יפה, אז אנחנו רוצים לתרגל מיומנויות מתקדמות בפרזנטציה, בהופעה, זה מותאם למרצים, זה מותאם לחומר לימודי. הדבר הראשון שקורה בפרזנטציות מול קהל, זה שרוב הדוברים, רוב המרצים, עושים את כל הטעויות האפשריות כבר ב-90 השניות הראשונות. כשאנחנו מדברים על וידאו, זה עוד יותר אכזרי, תוך 15 שניות אנשים מחפשים את ה-X, מחפשים לצאת, מחפשים לחבות מצלמה. אני רוצה לומר לכם, הכי חזק שאני יכול, אתם בדקה הראשונה מקיימים חוזה פסיכולוגי ביניכם לבין הסטודנטים שלכם. ב-90 השניות הראשונות, או אם זה בווידאו, זה הרבה יותר קצר, מתקיים חוזה פסיכולוגי ביניכם ובין הסטודנטים. החוזה הוא של הסטודנטים, והם מחליטים ב-90 השניות הראשונות, האם הם הגיעו למקום הנכון, האם זה עומד לתת להם ערך, האם כדאי להם להקשיב, והאם הקשב שלהם יהיה גבוה. אז מה שאני בא לומר, זה שאנחנו חיים בעידן שונה לחלוטין, העידן הזה השתנה לא רק בגלל קורונה, זה עידן המכשירים, אנחנו בעידן של חוסר קשב. ומה שאני הולך לתת לכם בחצי שעה הקרובה, זה איך לייצר קשב גבוה בעידן של חוסר קשב. אז הנה אתם, עשיתי צילום מסך, אז זה יפה מאוד, יש לי הרבה מה להגיד על הנראות, אבל אני רוצה להגיד משהו רק על דבר אחד, בוא אז נתייחס לזה, רקע וירטואלי. רבותיי, אני נגד רקע וירטואלי, גם כשאתה מרצה, רקע וירטואלי יש לו הרבה מאוד ליקויים, למשל הוא חותך את האוזן, אם זאת מרצה עם שיער ארוך, זה חותך לה את השיער, זה חותך כתפיים, זה משבש, והיום יש המון סטודנטים עם הפרעות קשב, זה משבש בצורה משמעותית את ההקשבה, זה מוציא אנשים מדעתם, בלי שעשיתם שום דבר, לא חטאתם בכלל. רקע וירטואלי, אני ממליץ, המלצה נכבדת, תוותרו על זה, תעשו רקע טוב, ותרוצו קדימה. הלאה. את התמונה הזאת אני צילמתי בעצמי, הנה כנס לעסקים, יש מרצה על הבמה, 9:30 בבוקר, כל האנרגיות גבוהות, ואנשים פשוט העיפו אותו. בחוזה הפסיכולוגי זה לא עבד, הוא עשה טעויות, שתי טעויות קריטיות של מרצים, אחד, מתחילים מיד עם חומר, טעות משמעותית להתחיל מיד עם חומר, טעות שנייה מציגים את עצמם. אז אנחנו לא מתחילים בלהציג, עוד שנייה ניתן את הפורמולה, לא מתחילים בהצגה עצמית, ולא מתחילים מחומר, מכיוון שבתחילת המפגש, ופה היום ראינו את זה, יש משהו אחר, אנשים רק נכנסו, הם באווירה של, אווירה חיצונית עדיין, המרצה עוד לא מחומם, ואז נוצרת התנגשות. מה שמומלץ באופן קריטי לעשות ב-90 השניות הראשונות, למישהו יש רעיון? עכשיו בואו אני אומר אתכם את חוק הזום. שמרצה שואל שאלה בזום, 5 שניות שתיקה. זה חוק. למה? אנשים צריכים לחשוב אם רוצים לענות, ואז הם צריכים ללחוץ על ה-unmute, ואז הם צריכים לענות. אז אם אתם מרצים מנוסים בזום, חוק ה-5 שניות חל גם עליכם. מה לדעתם? פעילות כלשהי. סליחה, תחזרי, עוד פעם. פעילות כלשהי. להתחיל במשהו, להתחיל אותם. להתחיל במשהו זה כדאי. במה? לא, להתחיל במשהו שיפעיל. משהו מוריד שדווקא הייתי מתחילה, משהו קליל, משהו שהתחיל את היום ופוגש גם אנשים אחרים. משהו קליל, משהו הפעלתי, אני רגע יוצא מהמחור. הומוריסטי, הומוריסטי. הומוריסטי. יש גם הערות בצ'אט. משהו הומוריסטי, אני רק אתייחס למשהו הומוריסטי, זהירות רבה. יש הרבה אנשים שחושבים שיש להם הומור ואין להם הומור, אז זה הולך ומתרסק. אז לגבי שימוש בהומור, רק אם אתם בטוחים בשכנוע עמוק שאתם יודעים לייצר הומור. יש משהו בצ'אט, בוא נראה, אני אסתכל. רגע, בוא נראה. להתחבר לקהל, סרטון קצר, הומור. מה זה נקרא להתחבר לקהל? סרטון קצר, סקר, לספר בדיחות, בדיחות זהירות, פעילות, לא יודע. טוב, בסדר, בוא אני אספר לכם המלצה שלי. פחות או יותר אתם באזורים,
90 שניות ראשונות small talk, כמו שעושים בחיים. כשיש פגישה, גם אם אתם נפגשים עם החבר הכי טוב שלכם, או חברה הכי טובה, הדבר הראשון שעושים זה איפוס תדרים. איפוס תדרים. אני הגעתי, אני המרצה, אני קצת נרגש, אני קצת חושב מה אני הולך להגיד, ואני עוד לא מחומם, והקהל שלי בכלל, הם עוד בקפה בבוקר, הם רק פתחו הרגע, הם עוד רק פתחו עיניים חלקם, הם עוד לא פתחו מצלמה, הם גם בכיתה איחרו, והם עוד לא איתי, ועוד לא הוציאו את הדברים. רבותיי, 90 שניות ראשונות small talk, למען איפוס תדרים. small talk צריך להיות לגעת בקהל, במשהו שקרה כאן, עכשיו, היום, אתמול, משהו שרלוונטי. אני למשל בכנסים, אני מאוד טוב ב-small talk ספונטני, ויש לי בכיס שניים שלושה מוכנים. לדוגמה, שאני בא להרצות בכנס גדול לעסקים, ושמו אותי, הכנס הוא כל היום, שיבצו אותי, לא תאמינו, באחד וחצי בצהריים. הכנס הוא עד חמש, מתשע בבוקר שיבצו אותי באחד וחצי בצהריים. א', יפה, סומכים עליי, זה מחמאה. אני עולה, ואני אומר את המילים הבאות. שלום לכולם, שמי ערן, תכף אני אציג את עצמי. רוצה לשתף אתכם, שהדבר הראשון שלימדו אותי בבית ספר למנהלים, הדבר הראשון שלימדו אותי בבית ספר למנהלים, זה לעולם, אבל לעולם, אל תרצה אחרי ארוחת צהריים. יפה אסנת, את מחייכת. ככה מגיב, ישי מחייך, יש פה חיוכים, רבקה מחייכת, רמי מחייך, יש חיוכים בקהל. אני נותן למרצה הזה קו אשראי של 2-3 דקות, לא יותר. ב-2-3 דקות האלה אני חייב להיות טוב כדי לקבל קו אשראי של עוד כמה דקות. אם גם שם אני אהיה טוב, הוא ייתן לי קו אשראי עד הסוף. אבל אנחנו חיים בעידן של חוסר קשב, של הפרעות דיגיטליות ושל המון רעש תקשורתי מסביב. תראו, עכשיו אנחנו לא יושבים באותו חדר. יש לכם טלפון ליד, בכף היד, נכנס אס-אמס, יש רעשים, מישהו נכנס, אני פה בתחרות עם רעש דיגיטלי אינסופי. הנה, יואב כרגע מסמס. יואב, האקדמית, זה לא נזיפה, יואב, בסדר, אני רק מדגיל. אנחנו פה בקרב עיקש על החוזה הפסיכולוגי. אז קודם כל, תעשו small talk 90 שניות, איפוס תדרים, תספרו משהו, תגיבו על איזה חוויה שקרתה לכם בבוקר, רלוונטי לקהל, לא מצוץ מהאצבע, רלוונטי לקהל. אני חוזר למצגת, אז בחוזה הפסיכולוגי הזה מצבנו קשה, הנה תראו את המצב, תראו זה אני צילמתי בכנס, אנשים שילמו 500 שקלים, כולל ארוחת צהריים, על בופה, לא משהו, וזאת התוצאה. אז את זה אני מדלג, את זה אני מדלג, רבותיי, אני חייב להגיד את זה בצורה הכי גלויה. אני לא רק מכונת הרצאות בעצמי, אני גם הולך ושומע המון הרצאות, בטח עכשיו בזום זה קל, המון הרצאות של אחרים. רבותיי, התכנים משעממים, זה לא עובד. התוכן בנוי לא נכון, הוא דידקטי, הוא שייך לעולם הישן, רוב הדוברים לא מותאמים לעידן החדש. ולכן אנחנו חייבים לעשות שינוי, להפסיק לעבוד עם הכלים של העולם הישן, ולעבור לכלים של העולם החדש. אין לי פה הרבה זמן כדי לעשות יותר מדי הדגשות, אבל זה למשל, רבותיי, השקף הזה, שנראה לכם מאוד חשוב ויפה, זה העולם הישן. השיטה המסודרת, הדידקטית, זה לא עובד, צריך לשנות לחלוטין את השיטה. אני רוצה לעבור ישר, אני רוצה להציג את עצמי ברגע הזה, ואז נעבור לפורמולה. אז נעים מאוד, שמי ערן הדס, רגע, ככה. שמי ערן הדס, אני כאמור מאמן מומחה להופעה מול קהל ומצלמה. אני המון שנים בתקשורת, אני חיית אולפני טלוויזיה, חיית עיתונות, מכונת הרצאות היום. בעברי עיתונאי בידיעות אחרונות, הרבה שנים בערוץ 2, הייתי מהמקימים של יס טלוויזיה בלוויין, כיום יש לי עסק עצמאי שבו אני מלווה ארגונים, חברות, מנכלים,
בעלי עסקים, לכל עולמות הפאבליק ספיקינג, איך לעבור טוב, יוצא לי לפעמים לשבת עם שר ב-11 בבוקר, וב-4 הוא נועם נאום במליאה, על פי הסודות של עקרונות שעליהם עבדנו, בצורה נכונה, אני מכשיר אנשים להופיע בטלוויזיה, אני מכשיר מרצים המון המון, אני אחראי במרכז החדשנות באוניברסיטת תל אביב להכשיר את המרצים, למוקים, אני מרצה בעצמי באוניברסיטאות וכולי וכולי. נכון להיום אני עובד גם עם משרד ראש הממשלה, גם עם שגרירות האמריקאית בתל אביב, מנכ"לים של בנקים וכן הלאה וכן הלאה, אבל כל זה מתגמד, כל זה מתגמד לעומת בהשוואה למה שכתוב פה למטה בכחול, MA בתקשורת בהצטיינות, כי זה בשביל אמא שלי. אז חוקי הדיבור החדש, רבותיי, אחד זה ההופעה, זה כל, אם הבנתם את השקף הזה, הבנתם הכל, ואז נעבור לפורמולה. ראשית, הצד הוויזואלי, ההופעה מול המצלמה או מול הקהל, כל הקשר הוויזואלי ביני ובין הקהל נקרא הופעה. זה שפת הגוף שלכם, זה הנראות שלכם, זה המלבוש שלכם, זה עיניים, ידיים וכולי, יש לי המון מה להרחיב על זה, אבל בעיקרון מה שנדרש פה, זה, ואני לא מתרגש מהסעיף הזה, לדעתי כולם יכולים לעשות אותו טוב, שפת גוף נכונה, להתלבש נכון, בזום רקע נכון, לדאוג לאמצעים הטכניים, זה קל, זה טכני, זה לא מצריך כישרון, אז אני מדלג את זה מהר. המרכיב השני, הקריטי, זה הטקסט. הגייה, אינטונציה, דיקציה, ואיפה כולם נופלים? בעברית. נדמה לי שפה, מיכל, את הזמנת אותי לפורום מכובד, נדמה לי שפה כולם מדברים עברית טובה. לא צריך עברית של ביאליק, עברית נכונה. אם מרצה או דובר אומר בתחילת ההרצאה, היום אתן לכם 3 כלים משמעותיים, נגמרה ההרצאה, עם כל הכבוד. אז הקפדה, אני נדמה לי שפה בפורום הזה אני לא צריך להגיד את זה, אבל בפורום אחרים אני עושה על זה נאום שלם, הקפדה על עברית נכונה בין זכר ונקבה. אם יונית לוי תגיד במהדורה, הייתה היום תאונה עם 4 פצועות, אתם תחזירו את הטלוויזיה לחנות, זה לא יעבוד. אז טקסט, בעיניי זה גם עניין טכני, לא מצריך כישרון, יש לכם איזה פשלה, תתקנו אותה, אגב, לא אמרתי שאי אפשר לעשות טעויות. אפשר לעשות פשלות, לא להיבהל, אבל שלא יהיו לכם טעויות עקרוניות. אז הופעה זה טכני, ה-CTV, טקסט זה די טכני, לא מצריך כישרון, איפה רוב המרצים נופלים בתוכן, לא יודעים לבנות קשב, לא יודעים ליצור עניין, מתאבדים על החומר במקום להתאבד על הסטודנטים, רבותיי, הסטודנטים כאן כדי לשפר את חייהם, כדי להוסיף ערך לחייהם, ולא כדי שתתאבדו על הסעיף האחרון בחומר, וזה שינוי משמעותי בגישה שצריך לבוא. אז דיברתי על אפקט ה-90 השניות הראשונות, חוזה פסיכולוגי עם הקהל, לא מציגים את עצמנו בהתחלה, בשום פני ואופן. אגב, עד עכשיו יש לי קושי, הדוברים לפניי, שלא הכרתי אותם קודם, לא הציגו את עצמם, אני עד לרגע זה לא יודע מי הם, אני מבין שאחד הוא מנהל מיטל, והשני, לא מדבר על בועז, על ישי. ישי, לא יודע מה תפקידך בכוח, עד לרגע זה, למה? לא חבל, ישי, אתה פה? אני כאן, אני פשוט לא רציתי לקחת זמן במה, אבל מקבל את הביקורת. נו באמת, אני חייב לדעת מי אתה, מה ההגדרה המקצועית שלך, למה לי להקשיב לאיש מקצועי כמוך מבחינת הניסיון והרקע שלך, מאוד מאוד חשוב, לא מוותרים על זה. אז עכשיו האתגר העיקרי שלנו זה יצירת קשב רציף, בסדר, אני מדלג את זה, רבותיי, כמה ליקויים חשובים, אחד מימד הזמן, אין לכם זמן ליצור קשב גבוה, הקשב הגבוה חייב להיווצר מיד, ולכן כבר בתחילת הרצאה, וזה אחד הטריקים, לא טריקים, המילה הזאת היא לא נכונה, אחד הכלים, טריק זה מילה זולה ומקטינה, אחד הכלים החשובים בהרצאה, או מצולמת, או וירטואלית, או פיזית, זה להבין שאין זמן ליצור את הקשב הגבוה, ולכן, עצה ראשונה,
להתחיל הרצאה מהצפת הבעיה המשמעותית שלשמה התכנסנו. לא משנה באיזה תחום זה, אם זה במתמטיקה, בהיסטוריה, באלגוריתמים, במה שזה לא יהיה. כל השיעור שלכם, כל ההרצאה שלכם היא פתרון לסוגיה, לבעיה. אני ממליץ, המלצה משמעותית וכנה, להתחיל מהצפת הבעיה. כמו למשל היום שאני התחלתי בהרצאה שלי, בלהגיד שתוך 90 שניות הלך עליכם. עכשיו אני רוצה לראות שלא יקשיבו. אז להציף את הבעיה. כשאתה מציף בעיה, הקהל שמה לשמוע מה הפתרון. והפתרון הוא נוסחה במתמטיקה שהיא חשובה, או הוא אלגוריתם מאוד חשוב. או, אני אתן לכם דוגמה, בעצם אני אתן אותה עוד מעט, כי היא מאוד טובה וכיפית עוד מעט. אז מימד הזמן, אין זמן להתחיל חזק. תתחילו חזק עם הצפת הבעיה. שפת גוף, אין לי הרבה זמן לדבר על זה פה, אני רק אגיד לכם שבשפת גוף שלושה אלמנטים קריטיים. אחד, עיניים, קשר עין עם הקהל או עם המצלמה כל הזמן, העיניים צריכות להיות גלויות. שתיים, חיוך, ככל, אני פה לא מחייך, זה לא טוב. רבותיי, אני עכשיו, אתם רואים אותי בחלון קטן, אבל כשאני מחייך, החומר שלי נטמע טוב יותר. כאשר אתם מחייכים, אתם משדרים ביטחון עצמי, זה שאתם נלהבים מהחומר, והחיוך, בכלל, זה בא מעולם המחירות, אבל לדעתי, אנחנו כמרצים, אנחנו גם סוג של אנשי מחירות של החומר, של התוכן. אז חיוך הוא רב עוצמה, ושלוש זה ידיים, שכרגע בזום קצת קשה לי להמחיש, אבל ידיים הם עובדה קיימת, ידיים הן בעיה באופן עקרוני, צריך לעשות איתם משהו, בזום אני לא מראה אותם, כשאני מול קהל הם תמיד בקדמת הגוף, יש איזו תורה שלמה שאני לא אתעכב עליה כרגע. קוד לבוש, אני רוצה להגיד משהו על קוד לבוש, רק שנייה, כן, רבותיי, ראיתי פה חולצות כאלה גם, חולצה הזאת, אם אתם מופיעים איתה, או מול מצלמה, או מול קהל, 20% מהקהל שלכם מאבד אתכם רק בגלל שזה עכשיו מתחיל לרצד לו בעיניים וזה משגע אותו. אני מקווה שזה מספיק גדול אצלכם על המסך, כדי שזה יתחיל לשבש לכם בעצמכם כרגע, שתבינו על מה אני מדבר. לא פסים צפופים, לא משבצות, לא נקודות, בכלל כל הדבר הזה, כל המדף הזה בחנות תדלגו עליו. אלא אם זה לטיולים בשבת, טיולי אופניים בשבת, בכיף, אני מרשה, אבל להרצאה בשום פנים ואופן לא. מילה רציתי להגיד לגבי ידיים, גם לא כל מיני מנחים כאלה, פלסטים, זה סטירות בגרמניה לאנגלה מרקל, שכנראה שאלה איזה מומחה, תגיד מה לעשות עם הידיים, אמר לה, תעשי ככה, ופשוט בכל סיטואציה עומדת בצורה הזאת, שזה מאוד פלסטי ומלאכותי, לטעמי, אגב, כמו שאתם רואים פה, היא עם אותו ז'קט באופן קבוע 20 שנה עם אותו ז'קט, רק בצבעים שונים ואותה תסרוקת, אבל מה, היא בסדר, היא אוהבת אותנו. איך להתלבש, למי שעבוד בעניין הזה ואני לא אלוף הסטיילינג, תתלבשו כמו מי שאתם רוצים להיות בסיטואציה, זה ההמלצה הכי טובה. ותמיד להקפיד לחיוב ולא ההפך. אוקיי, אז דיברנו על זה. הערה בעיקר למרצות, לא יותר משלושה פריטים, זה גונב את הפוקוס מהדברים שלכם, ואני שומע ממורים ומרצים המון המון שמקבלים הערות סטיילינג, הסטודנטים עסוקים באיך אנחנו נראים, במה לבשנו, באיזה נעליים היו לנו וכו' וכו'. אז אני רק ממליץ, מה קרה? אני פה? כן, אבל... התנתקתי מהמסך מחשב, אני כבר חוזר, אבל אני מבין ששומעים אותי, נכון? שומעים, כן. יופי, אז אני אמשיך עד שזה יעלה בחזרה, המצגת תעלה בחזרה. מה שאני אומר, הנה זה חזר לי, אני עושה שיתוף, והיינו במה לא ללבוש, קדימה, עולה או לא עולה? עולה, יופי, עולה. אז מה לא ללבוש? הנה כרגע שימו לב, הייתה לי תקלה טכנית, המחשב ניתק אותי מהזום, אבל הוא החזיר אותי באמת במהירות בזק, תוך חצי דקה הייתי בחזרה,
על ידי העובדה שאני עם הטלפון גם בתוך הפגישה הזאת מאפשר לי ליצור רצף, זה דבר שעליתי עליו לאחרונה, כי יש הרבה ניתוקים, זה ממש מה שבו הזה רק קודם, הבית או המשרד, אני כרגע במשרד, הוא ממש דרך נקודה אחת מעביר כל כך הרבה תעבורות. אז מה מעניין את הקהל? הוא עצמו, אני מדלג על זה, מדלג על ביבי, אני מדלג, כן, זה הפורמולה. עוד מילה על השגה עצמית, איך לעשות השגה עצמית נכונה, בעיקר אם זה הרצאה חד פעמית או התחלה של קורס, מאוד מאוד חשוב להמחיש לקהל למה אתם פה, ולמה אתם פה זה היתרון היחסי שלכם מול השוק, המומחיות שלכם, הניסיון שלכם, אולי סיפור שממחיש מה אתם עושים. אני לגבי היתרון שלי נוהג לספר שכמאמן למצלמה או מאמן לטלוויזיה, אני באופן עובדתי המאמן למצלמה הכי מנוסה בארץ. אני לא אומר הכי טוב, אני אומר שאין מישהו במדינת ישראל שיש לו יותר שעות אימון עם מרצים, סטודנטים, מנכלים, whatever, אימון למצלמה, אין מישהו שהכשיר יותר אנשים ממני למצלמה במדינת ישראל. אז זה למשל סוג של יתרון יחסי ובידול, שיוצר אצל הקהל הבנה שאתם האדם הנכון להעביר את החומר. עכשיו אם אתם מרצים בקורס מסוים, אל תוותרו לא על הצגה עצמית, ועל היתרון היחסי שלכם שהופך אתכם להיות האדם הנכון, שהולך להעביר את החומר הזה. הפורמולה, עוד שנייה הפורמולה, אני רוצה... אבל אתה תתייחס לזה שהמרצים, הם מעבירים סמסטר שלם, זה לא, הם לא באים להרצאת אורח ובזה הם מסיימים. נכון, זאת אומרת, נכון. יש כאן פחות עניין של שיווק עצמי, אלא באמת איך אנחנו נכון. מתייחסים לתוכן שלנו, איך אנחנו מציגים אולי את התוכן נכון. שלנו. אני רוצה לפני הפורמולה לתת המחשה לאיך לשנות חומר משעמם ולהפוך אותו לחומר מעניין. יש פה מרצים להיסטוריה? האם יש פה מרצים להיסטוריה? אין פה מרצים. כן, בהחלט, כן. או, ירון. במה אתה מתמחה, ירון? אני עוסק בקהילות היהודיות בארצות האסלאם בתקופה המודרנית. וואו, וואו, וואו. זה מה שנקרא כבד. אני מת על היסטוריה, אבל זה לא מובן מאליו לסטודנט שהוא רוצה את זה, צריך את זה, בא לו וכו' וכו'. אני צודק או לא, ירון? אם הוא לא היה רוצה, הוא לא היה נרשם לקורס. יפה, אתה פריבילגי, באים לך סטודנטים טובים. אבל אני רוצה להמחיש משהו עקרוני. אני המרצה להיסטוריה בקורס, וזה מיכל עונה לך למה ששאל. אני מרצה בקורס, על מלחמת העולם השנייה, בסדר? למרות מה שירון אמר, אני מגדיר את זה כקורס במרכאות כבד ולא מעניין. אל תחסו עליי. אז אני אמרתי להיסטוריה, ואני בא ואומר לסטודנטים, בשיעור מספר 7 על מלחמת העולם השנייה, אני בא ואומר, שלום לכולם, היום שיעור מספר 7 על מלחמת העולם השנייה, היום נדבר על החזית המזרחית, שבה הנאצים יצאו להקות בקומוניסטים. נרדמתי. מי אמר את זה, חמוד? מי אמר? מי אמר, תודה, זה היה נכון. ירון אמר את זה, אבל מיד השתיקו אותי משום מה. לא, ירון, תודה רבה. צודק, נרדמת. הנה השיטה החדשה לעשות את אותו דבר, בצורה קצת יותר עדכנית, מודרנית, וסליחה על המילה מושכת. אז הנה, היום, שלום כולם, שיעור מספר 7, היום נלמד על ישיבת הקבינט הדרמטית שנערכה ב-1941, ערכה 3 שעות, ובה היטלר והקבינט שלו קיבלו את ההחלטה השגויה שהפסידה להם את כל המלחמה. עכשיו זה בדיוק אותו שיעור, אני רק יצרתי התחלה מסקרנת, אטרקטיבית, מושכת, שבה היטלר והקבינט שלו הפסידו הכל בהחלטה אחת ב3 שעות ב-1941. אולי עשיתי לזה קצת אידיאליזציה, אולי עשיתי לזה קצת הקצנה, אבל עכשיו אני רוצה לראות סטודנט סביר
שלא רוצה לדעת מה הייתה ההחלטה השגויה, ולמה הם הפסידו את המלחמה בעקבות השלוש שעות האלה. אבל אירן, אתה עשית עוד דבר. אתה שינית דיקציה ושינית טון. ירון, בטח ששיניתי דיקציה ואינטונציה והדגשה, ברור. ועשינו עוד בהתחלה, דיברנו בסעיף 2 שהאינטונציה צריכה להיות טובה. אבל מה שאני אומר שברמת התוכן, במקום להרדים אותך עם התוכן שהם יצאו לחזית מזרחית, אני לקחתי נקודה בציר הזמן, מיקדתי אותה והפכתי אותה לדרמה, הפכתי אותה לסרט עלילתי, שבתוך שלוש שעות, ושוב, אני שאלתי מי יודע מה הייתה ההחלטה, הנה, אני עושה לכם שיתוף, תראו איזה כיף, משתף אתכם בשיעור, מה הייתה ההחלטה השגויה, ואני לא מרצה להיסטוריה, מי יודע? מרצים, נו, מה קורה? טוב, לא נורא. להיכנס לרוסיה. ההחלטה על מבצע ברברוסה, להיכנס ברוסים, הטעות הייתה, להיכנס ברוסים בחורף, מינוס 20 מעלות, לא יודע מה, הסוסים קפאו, לא היה אוכל, שם הנאצים התחילו לרדת ולהפסיד. שם נקודת הזמן. עכשיו שימו לב איך בדקה הפכתי אתכם עכשיו לפריקים של היסטוריה, שנכנסו לקפסולה של זמן ורוצים לדעת מה קרה שם. הנושא במרכאות משעמם. אז הנה איך לקחת מתוך החומר נקודה אחת, להפוך אותה לדרמה גדולה, ליצור ממנה הבטחה, ומה שעשיתי בעצם בשקף הזה נקרא פער סקרנות. פער סקרנות זה מושג חשוב, אני רגע אצא מהשיתוף, אני רוצה שתראו אותי. מה זה פער סקרנות? פער סקרנות זה אני המרצה, אני יודע פה. אתם הסטודנטים יודעים פה, אתם פחות מיני, אתם לא יודעים. ואני, מה זה מדגדג אתכם ממה שאני יודע? ואני יוצר אצלכם סקרנות. אז למשל, היום אני אציג את המהלך הקריטי שיכול לעשות שינוי, אל תחמיצו את החלק האחרון שבו אני אדבר על, וכן הלאה וכן הלאה, אין לזה סוף. על, מי ששאל את השאלה, על, תבטיחו הבטחות על הקרח, אל תבטיחו הבטחות שאין מאחוריהם שום דבר, תבטיחו הבטחות שיש לכם צ'ק לפיראון. זה מה שאני אומר. מיכל, תודה רבה על ההזמנה. אני אהיה פה לאחר כך לתת משובים למי שייצור וידאו בעל תוכן משמעותי וטוב.